רדיו החינוכית שבחיי הבנים ושל כל ישראל. רדיו עונים, רדיו משותף לכל ישראל במכלל תורנים. אנחנו איתכם אחרי הפגרה, רעננים חדשים מתמיד. היום נעסוק בנושא מעניין במיוחד, מחשבים ואומנות, שאיתנו האומן בעיתות מחשב, אומן המדיה החדשה, אבי רוזן, ערב טוב אבי, ומיד יפתח את המיקרופון ויגיד לנו ערב טוב. ערב טוב מודי. ערב טוב. אבי הוא גם איש אלקטרוניקה, גם בוגר בצלאל באומנות, גם בוגר תואר שני בעיצוב תעשייתי בטכניון וגם דוקטורנט באוניברסיטת תל אביב בנושא באומנות. דחיסת מרחב הזמן בסייברספייס? באומנות הסייברספייס. אוקיי. אז צריך לנו תוכנית מעניינת במיוחד, ומיד נתחיל. אנחנו איתכם על מחשבים ומחשבות, והערב על אומנות ומחשבים, אומנות וסייברספייס. אבי, ולמה בעצם לנטוש את הקנבס והפלטה והציורים הקלאסיים ולעבור למחשב? מה רע בזה בעצם? כמו שתיארת את זה קודם, הרקע שלי הוא ממחשבים, תקשורת, והמדיום הוא המסר, כמו שאמר מקלוהן. ברגע שאתה מבטא את עצמך בכלים החדשניים האלה, כמו מחשב, רשתות מחשב וציוד פריפריאלי, אתה מבין שהמדיום המסורתי שתיארת אותו, קנבס, בדים, לא מספיק. זאת אומרת, אם הוא הספיק פעם, היום, כדי להעביר את המסרים של האומן, הוא חייב להשתמש בטכנולוגיה העדכנית. כן. איך אתה הגעת בעצם לשלב בין התחומים האלה, בין המחשב והאומנות? אני מבין שכשלמדת, תתקנתי אם אני טועה בבצלאל, לא כל כך התייחסו לאומנות במחשב, או שכן? האמת שלא התייחסו, זה היה תחילת שנות ה-80, המחשב האישי, ה-PC של IBM, רק הגיע לעולם, ואני מיד זיהיתי את הפוטנציאל שיש במדיום הזה, ולפני שהיו תוכנות כמו פוטושופ ופרי-הנד, אני תכנתתי בבייסיק, ויצרתי דימויים ברזולוציה מאוד נמוכה של CGA, 320 על 280, ויצרתי דימויים שעשויים מפיקסלים. אז לא היו מדפסות כמו שיש היום על שלטי החוצות, אז עשיתי מנייר פלורוסצנטי פיקסלים ענקים והדבקתי על קירות בצלאל ועל קירות ירושלים אומנות בפיקסלים ידניים. זאת אומרת, אני הפצתי, עשיתי אומנות רשת, אבל ידנית, כי לא הייתה אז עוד רשת. האינטרנט עוד לא היה כפי שאנחנו מכירים אותו היום, שאפשר להפיץ סאונד או תמונות. אז היו שולחים אסקי, בקוד אסקי, כל מיני ביטים, והיית קורא את זה, תמונות לא היו. כן, בגלל אסקי זה שם קוד לטקסט, קידוד של טקסט. איך התייחסו לזה באמת האנשים, המרצים שם, ככה, משהו כמו חילול הקודש? אנשים לא הבינו את זה כל כך. מה פתאום מחשבים ואומנות? הרי מחשבים זה משהו שהוא מאוד לא אישי, מאוד מכונה, זה שפת מכונה, זה פעולת מכונה, ואנטיתזה למעשה האומנותי כביכול הרגשי וכו', אז
לא התקבל, אבל אני התעקשתי והמשכתי בפעולה הזאת של יצירה באמצעות מחשבים. וזאת כיוון שלא ראיתי או לא תפסתי את המחשב כחלק נפרד מהאומן. זאת אומרת, אולי זה כמו סוג של מכחול או המשך של הבד, אבל זה למעשה השלוחה של התודעה שלנו, אתה מחשב זוכר או יודע דברים, ואני יכול להגיד לו, אוקיי, עכשיו תעשה ככה, תשכפל, תחתוך, תעוות ותיצור אומנות כפי שאני אומר לך. ואז זה הופך להיות לחלק מהאומן, לא דבר שהוא חיצוני. שנות דור חלפו, אבל נקרא לזה האליטה או הממסד האומנותי שגם מנהל היום את המוסדות וגם באוניברסיטאות וגם במוזיאונים, הוא עדיין דור שלא ידע את יוסף. זאת אומרת, מבלי לפגוע באף אחד, יש כאלה שעדיין אפילו לא משתמשים באימייל. על אחת כמה וכמה אומנות שהיא נקרא לזה קיקיונית או משהו שהוא לא מוצר או לא אובייקט שניתן לתלות אותו והוא ייחודי או לסחור בו, פתאום אתה בא עם אובייקט שהוא וירטואלי שאתה יכול לשכפל אותו אינסוף פעמים, שאין לו אורגינל, שזה בעצם חילול הקודש של האומנות ההיסטורית. אבל הנוער של היום שהגיע תוך שנה, שנתיים, 10 שנים למוסדות האלה, אז הוא, אין לו שום בעיה. זאת אומרת, הוא, יש לו בעיה עם הבד, אין לו בעיה עם הפיקסל. כן, הוא כבר נולד לעולם הדיגיטלי, בניגוד לנו, אולי שאנחנו מהגרים לעולם הזה ונולדנו בעולם אחר. אז אתה רואה מבחינת, למשל, אבל בכל כך, אתה רואה הרבה מאוד פסטיבלים בעולם ותערוכות בעולם. אבל כן יש פתיחות להציג את זה, אני מבין. היום המוסדות מבינים שלא ניתן לעצור את הקדמה. אם בהתחלה המוזיאון הבין את זה, וכמו שהבאת את הדוגמה קודם, הלובר, לפני 15 שנה בראשית האינטרנט או הוויב, הוא הכניס חלק מהאוספים שלו, סרק אותם והכניס אותם לרשת כדי שאנשים יוכלו לראות אתה עושה את מכל מקום, היום מבינים שזהו מדיום מוביל שאי אפשר בלעדיו. זאת אומרת, היום כל נער, במקום ללכת למקום מסוים, הוא גולש לשם, הוא מסתכל, הוא בוחן, הוא מצטט, הוא שואל, הוא חוקר, הוא הולך לגוגל, הוא הולך ליוטיוב, והרבה מהעבודה של כיתות רגליים נעשית באמצעות קליק של עכבר. והאומנות שהייתה פעם, שתמונה היא מקובעת למקום בשביל לראות את המונליזה, אתה נוסע ללובר, היום בשביל לראות את האומנות, אתה יושב במקום והאומנות מגיעה אליך. בדיוק כמו התוכנית למשל, הפודקאסט, מי שלא מקשיב לנו היום, הוא יוכל בכל מקום ובכל זמן להקשיב וליהנות. אתר iCast.co.il, מי שיחפש על מחשבים ומחשבות ימצא את כל התוכניות מקלטות שם, ויש לך את קובץ משלוש.